מעת לעת אני נפגש עם רבים מכם, משום שאנחנו בתקופה של פריחה מדינית ודיפלומטית שלא הייתה כדוגמתה. כל אחד מכם יכול להעיד על כך, וכל אחת מכם יכולה להעיד על כך בדרככם. אני תכף אגע בזה בצורה קצת יותר מפורטת, אבל אני רוצה ראשית להודות לכם על העזרה והשותפות, והיא גדולה. ובסוף דברי אתם מוזמנים לשאול שאלות, וקודם כל על השכר. שזה הבאתי את יואב הורוביץ שמטפל בזה. אני לא יודע אם אתה איש בשורה הערב, אבל עובדים על זה יחד עם... איפה המנכ״ל? קודח הראשי. וכמובן שיש כל דבר אחר שתרצו לעלות, אבל אני מבקש להתחיל את דבריי בלנצל את הערב הזה, המפגש הזה, להעביר מהי המדיניות של מדינת ישראל. כל הזמן שואלים, מה המדיניות? אז אני רוצה להעביר לכם, מה המדיניות של מדינת ישראל? אז קודם כל, המדיניות שלנו היא להבטיח את עתידה של מדינת ישראל. יש כלל בעולם, במיוחד בחלק שלנו של העולם, שהייתי אומר אותו בצורה הכי פשוטה, החלש לא שורד. החזק שורד. אם החזק עושים בריתות, אם החזק עושים שלום, וחשוב שאנחנו נהיה חזקים. אנחנו יודעים את התוצאות הטרגיות של היותנו חלשים, חסרי יכולת להגן על עצמנו. אין עם שלמד על בשרו ונטבח בשיטתיות כזאת, לא רק בשואה, אלא קודם לכן, במאה אחר מאה אחר מאה. ואנחנו, כשכוננו חזרה את מדינת ישראל, באנו לבסס מחדש את היכולת שלנו לשלוט בגורלנו, וזה אומר קודם כל להיות עם העוצמה, העוצמות הדרושות לקיים את החיים שלנו. ולכן הדבר הראשון שאנחנו עושים, אם יש כאן דבר שכותב, זה לבסס, תגידו לי אתם, מהי העוצמה הראשונה? מי אמר את זה? שמעת אותי כבר. שנה שעברה שאלת את זה. אוקיי. אז אם כולכם שמעתם את זה ושכחתם, זה אומר שההרצאה היא לא הייתה שווה. עוצמה צבאית. יפה. זו עוצמה צבאית. וכיפות ברזל, מטוסים, צוללות, יש עוד. אפשר להראות עוד. סייבר, גדרות להגנה וכו' וכו'. אפילו מטוסי כיבוי אש. עוצמה צבאית, דבר ראשון. יש בעיה אחת לכל הדברים שהראיתי כאן, והיא... שמעתם את ההרצאה הזאת. זה עולה הרבה כסף. כדי שנוכל לממן את זה, צריך עוצמה כלכלית. בלי עוצמה כלכלית, אין עוצמה צבאית. אי אפשר. זה פשוט עולה ועולה ועולה ועולה. וכדי לשלם את זה, אני יכול כמובן למסות, נכון? אז אני אמסה יותר. אבל הבעיה שאם אני אמסה יותר, אני אקבל פחות. יש עקומת גמל, קוראים לזה עקומת לאפר. אם זה שיעור המס, 0, וזה שיעור המס, 100, בהתחלה שאני אטיל מיסים, אני אקבל לתקבולים, שח, דולרים, מה שאתם רוצים, אני אתחיל למסות, אני אקבל יותר כסף, ובשלב מסוים זה מסתובב. הם יודעים שזה מסתובב. כי ב-100% מס, מי יעבוד? אף אחד. ל-100% מס קוראים עבדות, אוקיי? אז אנחנו יודעים שאין לנו יכולת פשוט למסות כדי לקבל את הכסף, כדי לקנות את הצוללות ואת זה. אנחנו חייבים לייצר כלכלה צומחת, וכדי לייצר כלכלה צומחת, צריך כלכלה חופשית. ולכן מה שעשינו במהלך השנים, זה ליצור כאן דרגות של חופש בכלכלה. אני לא אלעיט אתכם בערך 60 רפורמות שעשינו. החל מדבר פשוט, אתם רוצים להוציא כסף מהארץ? אתם רוצים להביא כסף לארץ? אתם לא צריכים לעבור דרך בנקים ודרך בנק ישראל ודרך פקידות. אני עוד זוכר את הימים שהיה שליטה מוחלטת על המטבע החוץ, היו מחביאים דולרים מתחת לרצפות. מי כאן מספיק מבוגר לסגור את זה כולכם? כן, אתם זוכרים את זה. אז ביטלתי את זה ביום אחד, כשנכנסתי לראשות הממשלה, זה הדבר הראשון שעשיתי. ותארו לכם את מדינת ישראל עובדת ככה, כמו ונצואלה, אני יודע, עם שליטה על מטבע החוץ. אתם יודעים לאן זה מוביל. ולכן היינו צריכים ליצור רפורמה אחר רפורמה אחר רפורמה,
כדי שהדבר הזה יעלה. כי אם הדבר הזה לא עולה, אנחנו לא יכולים לשלם בשביל המטוסים, של הסייבר, של הצוללות וכו' וכו' וכו'. תשימו לב כמובן איך זה עלה, אתם תראו באיזה שנים זה לא עולה. לא חשוב, תתעלמו. הבנתם. עשינו, הרצף של הרפורמות מביא אותנו כרגע להיות בערך, אנחנו כנראה לפי ה-IMF עברנו כבר את יפן, ואנחנו מתקדמים, יפה מאוד. כלכלה חופשית מייצרת עוצמה כלכלית שמממנת עוצמה צבאית, אבל כמובן ברור לכם גם שעוצמה צבאית גם מבטיחה את הכלכלה, כי אם יכולים לראות עליך ולהשמיד לך מפעלים וערים וכו', מי ישקיע אצלך? זאת אומרת, הבה תליה. שני הדברים האלה שהתפתחו בצורה מאוד דרמטית ומאוד שיטתית, מאוד שיטתית, התוכנית מאוד מאוד שיטתית. אני חושב על 30 שנה ומיישם אותה בערך 20 שנה, קצת יותר. הרעיון המרכזי, קודם כל זה, בלי זה אין לך כלום. אתה יכול לדבר, אגב, גם על משכורות ועל תנאים, אתה יכול לדבר על ביטחון, אין לזה שום משמעות. אין לזה שום משמעות, וטכנולוגיה לבד לא נותנת את זה. טכנולוגיה לבד יכולה לתת לך צפון קוריאה. יש לה טכנולוגיה של נשק ודברים אחרים, אבל הכלכלה שלה, אף על פי שהיא מדינה הרבה יותר גדולה משלנו, היא בערך עשירית משלנו. ואז אין לך את האלמנטים האחרים שאתה צריך כדי לקיים את החיים. כלכלה חופשית, זה השינוי החשוב ביותר שביצענו כאן ב-20 השנים האחרונות, וזה מה שמייצר לך עוצמה צבאית. העוצמה הזאת היא גם עוצמה צבאית וגם עוצמה מודיעינית. והעוצמה הכלכלית הזאת היא כמובן, היא כמובן עוצמה כלכלית בסחר ודברים אחרים, אבל בראש ובראשונה היא עוצמה של חידוש, של חדשנות שמוכרת לכם. חדשנות לא באה לבד. אם המס השולי שלך הוא 75%, אף אחד לא יהיה פה. ילכו מכאן. זה היה המס השולי במדינת ישראל, 63%. כשנכנסתי לתפקיד שר אוצר, המס השולי היה 63%. אף אחד לא יהיה פה. אם אתה רוצה שיהיו פה, אתה חייב ליצור תנאי שוק כדי לייצר את העוצמה הטכנולוגית והכלכלית בצד העוצמה המודיעינית והביטחונית. שני הדברים האלה יחד מייצרים עוצמה מדינית. זה מה שאנחנו חווים היום. בהיקף, בעוצמה שלא ראינו בשום מקום. אתם חווים את זה, כל אחד מכם חו. כל אחד מכם חווה את זה בדרכים שונות, אבל הדבר הזה משנה את מעמדה של ישראל בעולם. הדבר הזה הופך את ישראל לכוח עולמי עולה, וכמובן העוצמה המדינית מאפשרת לך גם לפעול אל מול, להגדיל את העוצמה הכלכלית שלך, את העוצמה הצבאית שלך. אתה יכול לעשות מיזמים משותפים עם מדינות, אתה יכול לטוס בשמיים שלהם, במרחב כאן, קרוב יגיעון מנהיגי קפריסין ויוון, זו דוגמה טובה מאוד, אתם יודעים בדיוק מה קורה שם, או שאם אינכם יודעים אז נספר לכם אחר כך, אבל שיתוף הפעולה הזה מייצר כאן שלוש עוצמות שנותנות לנו כוח. הנה הכוח הזה שבא לידי ביטוי והוא ממש לא מעודכן, כפי שאתם רואים. אלה המדינות שב-2017 יצרנו איתן או הבנות חדשות, או הסכמים חדשים, או חוזים חדשים. זה כולל כמובן את מדינות אסיה, מדינות מוסלמיות באסיה, לא רק את המעצמות כמו רוסיה, סין. סין יצרה איתנו הסכם, רק איתנו ועם שווייץ, שתי המדינות בעולם, הסכם מיוחד לחדשנות. עם יפן היו ביקורי גומלין של שלי ושל אבא, וההשקעות היפניות בישראל עלו פי 44 בשלוש שנים. פי 44. לא פי 2, לא פי 5, פי 42? לא, תקני, לא. פי 250, זה אומר שהיינו באפס. פי 250? מה? באמת? אני רוצה לבדוק את זה, אבל יש כאן מומחית גדולה. זה מהפך. במשך עשרות שנים,
כמעט כל שנות קיום המדינה, הסקטור הציבורי, או יותר נכון הפרטי ביפן, הסתכל על הממשלה, ואף על פי שזה כלכלה חופשית, הם מסתכלים על הממשלה. וכל עוד הממשלה חשבה שהאינטרס שלה הוא לא להיות פה, אז הם לא היו פה. וברגע ששחררו את השסתום, אז הסכר כמובן הזה נפרץ, ואתם רואים מה שקורה כאן. זאת אומרת, יפן עם רוסיה, שציינו 25 שנים למערכת היחסים, חידוש מערכת היחסים, וכמובן שיש שם גם פעילות ענפה, מדינות כמו קזחסטן, וצריך להיות אזרבייג'אן, אני לא רואה את... כן, אזרבייג'אן כאן, מוכר לכם, אבל כמובן שההתפתחות הדרמטית ביותר היא גם עם הודו. עם הודו חידשנו יחסים, שוב, על בסיס מה? על אותם דברים. עוצמה צבאית, עוצמה כלכלית. שגרירנו בהודו. אתה נמצא שם, אתה יכול להגיד לנו אם אתה מתרשם שיש דברים בגו או לא. אז תגיד, הרי לא תכננו את זה. תגיד לדעת מה שקורה. יש בהחלט דברים בגו, יש ממש הייפ, ממש באווירה, באוויר, מרגישים עשייה ורצון גדול מאוד, גם של ההודים מאוד, לעשות הרבה דברים בכל התחומים. לפתח, לקדם ממש תחושה של התפתחות. אתם יודעים שזה לא היה כך. שוב, במשך רוב שנות קיום המדינה, הודו הייתה במעמד הזה של העולם השלישי, בא שינוי בהודו, אבל השינוי בישראל, במקביל, גרם לכך שנפגשתי עם הודי, והוא אמר לי, אני דואג לאינטרסים של הודו. אני צריך אוויר נקי, אני צריך מים נקיים, אני צריך טכנולוגיה, אני צריך חלב, אני צריך את כל הדברים הללו, ואני יודע איפה אני אמצא את זה, בישראל. ולכן, הוא יודע על מה הוא מדבר. ולכן, הנה, היה לנו כאן ביקור. הלכנו בים, כן? הבאנו את זה, זה... רואים את הג'יפ הזה? זה ג'יפ, כן. זה ג'יפ שמטפיל מים. שתינו מהמים הזה, ואחר כך בביקור בהודו היינו שם בטכנולוגיה חקלאית וכו', שהם מעוניינים בה. אבל זה גדל, ויש לנו כמובן קשרים אחרים עם הודו שהולכים ותופחים בהיקפים גדולים מאוד. זה משנה את אסיה, זה משנה גם את מקומות כמו סינגפור. מי מסינגפור? שלום לך. יש לנו קשרים עם סינגפור מאז 1965. אבל במשך כל התקופה הזאת, ראש ממשלת סינגפור לא בא הנה, וראש ממשלת ישראל לא בא לסינגפור בתפקיד. ולי בא הנה, ואני באתי אליו, וחשבו שתהיה תגובה, מי יודע מה, בכל זאת הם חששו, יש להם מדינות מוסלמיות לא קטנות ליד. מלזיה של צערי עדיין בעמדה עוינת, ואינדונזיה שאמורה להיות בעמדה עוינת, אבל לא הייתה תגובה מיוחדת, להפך, הייתי אומר. בכל מקרה, למה זה לקח להם כל כך הרבה זמן? משום שהיום כבר כולם יודעים את הדברים האלה. הם יודעים כבר. זה כבר הופך לדבר שמובן מאליו. ישראל היא כוח עולמי עולה. בגלל היכולת הצבאית, בגלל היכולת הכלכלית, יש לנו יכולת מדינית שהולכת ותופחת. איפה עוד זה קורה? באפריקה. במשך 18 חודש הייתי 3 פעמים באפריקה. בעזרתכם. יש פה הרבה שגרירים, הרבה נציגים ונציגות מאפריקה. אתם רואים את השינוי שמתחולל שם? אותו הדבר באמריקה הלטינית, הנה, באפריקה. זה העולם הערבי. היה פה עכשיו נשיא צ'אד, וכמובן יש לנו קשרים עם המדינות כאן, אבל אנחנו מתכוונים, יש לנו 10 נציגויות, ואחת נוספת, ברואנדה שהולכת להיות עכשיו. וכמובן, אנחנו חושבים שאנחנו יכולים להוסיף, עם נשיא צ'אד דיברנו, אנחנו חושבים שיש הרבה מדינות שאנחנו נקדם צעד אחר צעד. יש איזו חשיבות, כי צ'אד הרי היא מדינה מוסלמית, ויש איזו חשיבות נוספת שאני דרך אגע בזה. וכמובן אמריקה הלטינית, פה, לתדמתי, ראש ממשלת ישראל מכהן, לא ביקר בשום מקום דרומית לטקסס במשך 70 שנה. פשוט מדהים. פשוט מדהים. ועשיתי טרק, מוצ'לרוס, מכאן, דרך קולומביה, דרך מקסיקו, ואני מתכוון לחזור לאמריקה. אשתי עכשיו באה לביקור מוצלח מאוד בגואטמלה, הוזמנה על ידי... מתי, למה אתה לא שם? טוב שאתה פה. שמח שאתה בא הנה, כן. והתקבלה על ידי
הוזמנה על ידי רעיית הנשיא, וההתלהבות שם לישראל היא אדירה, אני לא צריך להגיד לכם, פעילות גדולה מאוד שנעשית, אבל כאן הולכת להצטרף מדינה נוספת, וזו ברזיל. אנחנו נהיה שם בהשבעה של הנשיא החדש, והוא אמר שהוא יעביר את השגרירות, גם גואטמלה כמובן העבירה את השגרירות שלה אחרי ארצות הברית. היא המדינה השנייה שהכירה בישראל עם קבלת, עם הכרזת העצמאות. היא המדינה השנייה שהכירה בירושלים אחרי ארצות הברית לפני שנה. היא המדינה השנייה שהעבירה את השגרירות, אבל היא לא תהיה בודדה, משום שברזיל הולכת בעקבותיה. אני מעריך שעוד כמה מדינות יעשו את זה. אני לא בטוח שכמה שהתחרטו על כך, לא מתחרטים על ההתחרטה שלהם כרגע. אז חשוב מאוד. בברזיל יש 207 מיליון בני אדם. זו מדינה גדולה מאוד, עם פוטנציאל גדול מאוד, ואנחנו פותחים את הדבר. זאת אומרת, הפריחה המדינית שלנו באה כתוצאה מהחיבור של כל היכולות הללו שאנחנו מביאים לידי ביטוי בסקטור העולמי. אני רק אגיד מילה אחת חשובה לגבי זה, ואחר כך ניגע בעולם הערבי. קווי התעופה החשובים שלנו הם כולם. אנחנו רוצים לראות כאן תיירים, אנחנו הגענו ל-4 מיליון תיירים, נגיע בקרוב ל-4 מיליון תיירים, אני חושב שאפשר להגיע להרבה יותר מזה, ולכן קווי התעופה הם חשובים לנו. אבל יש קווי תעופה שהם חשובים במיוחד, עוד יותר. קו התעופה החשוב ביותר לכלכלת ישראל זה קו התעופה הזה. תל אביב, סן פרנסיסקו. הוא חשוב לא בגלל התיירות, הוא חשוב משום שנוסעים בו יזמים ויזמות ומהנדסים וטכנולוגים. זה הקו התעופה, הייתי אומר, המשמעותי ביותר לנו, אבל הוא אחד המשמעותיים בעולם. מי שיכול לשבת שם ולדבר אחד עם השני, שם הרבה כסף נוצר, הרבה הון נוצר בטיסה הזאת. קווי התעופה הנוספים שהם חשובים מאוד זה אלה, לסין, קווי תעופה ישירים, זה השוק הכי גדול. כללית, אתה מגדיל כלכלה, אם לא נגדיל כלכלה, לא נוכל לממן את זה, צריך להבין את זה. אם לא נוכל לממן את זה, אי אפשר להתקיים, אבל אם מממנים את זה, לא רק מתקיימים, מתקיימים בעוצמה. ולכן, אנחנו צריכים להגדיל, להשתמש בזה, לעלות עוד ועוד ועוד ועוד. יש שתי דרכים להגדיל עסק. שתיים. אחד, זה לפתח מוצרים חדשים, והשני זה לפתח שווקים חדשים. פה הייתי אומר, בעיקר מייצרים מוצרים חדשים. ופה אנחנו מייצרים שווקים חדשים. אנחנו פועלים כרגע להשיג אזור סחר חופשי עם סין. זה יפתח לנו את השוק הענק ביותר בעולם, עוד מעט תהיה הכלכלה הגדולה ביותר בעולם. אנחנו צריכים פלח קטן מאוד משוק ענק כדי להבטיח צמיחה מתמדת של ישראל, סביבות 4% לשנה. 4% השנה אנחנו יכולים להיות חזקים מאוד. כרגע אנחנו, כלכלה שעוד מעט תגיע ל-400 מיליארד דולר, עוד מעט נהיה 10 מיליון איש, עם 50 אלף דולר הכנסה לנפש, כלכלה של חצי טריליון, היא לא גדולה, אבל היא כבר לא קטנה. והיא מממנת את זה, את הצרכים הצבאיים שלנו, והחברתיים שלנו, והחינוכיים, והתשתיות, וכל הדברים האחרים. זה מתחיל בזה. זה מתחיל בזה, וזה השינויים הגדולים שהחדרנו לכלכלה הישראלית, שהייתה ריכוזית, מאוד בירוקרטית, היא עדיין בירוקרטית, אנחנו נלחמים בזה, אבל תוך כדי זה אנחנו פותחים את השווקים החדשים, ובכן, השוק החשוב ביותר שאנחנו רוצים לפתוח עכשיו, זה השוק הזה, כאן, הודו, אנחנו רוצים להגיע, יש לנו טיסות ישירות עכשיו מעל ערב הסעודית, Air India, מעל ערב הסעודית, יום-יום, ישראלים טסים שם, ואני פעלתי להשיג את זה כדי, הנה כאן, כדי לקצר את הזמן להודו, תחזיר את זה בבקשה, בקרוב אנחנו נפתח קו ישיר למומבאי, ותל אביב-מומבאי, מה שהיה כרוך בשעות ארוכות ארוכות, הייתי צריך לטוס ככה, להגיע לדלהי, לחזור בחזרה, תל אביב-מומבאי יהיה קצר יותר מתל אביב-לונדון. יש לזה השלכות עצומות. וקו התעופה האחרון שאני רוצה להסב את תשומת לבכם, זה הקו התעופה הזה,
תל אביב, סאו פאולו. זה יכול להגיע גם לבואנוס איירס וכולי, אבל אתם כבר מבינים את זה. תל אביב, סאו פאולו, שיגיע בכלל ליבשת, כדי במקום לנסוע ככה וככה, אנחנו נחתוך שעות על ידי טיסה ישירה דרך מצרים. כאן יש איזו פינה קטנה, יכול להיות שנטוס ככה, זה מעל סודן או מעל לוב. יש שם ממשלה? בלוב, כן. אנחנו צריכים לקבל היתר, אבל סידרנו את זה עם צ'אד, ואז אפשר לטוס דרך ניגריה או דרך קמרון, מגיעים מהר מאוד. בקיצור, ישראל הופכת לצומת. כולם מעוניינים, אבל צריך עדיין להזיז את האנשים. לא עושים את כל הדברים האלה רק במחשבים או דרך האינטרנט. אתה צריך עדיין את המגע הישיר הזה. בנוסף לתיירות ושאר הדברים, ישראל הופכת לצומת בינלאומית חשובה מאוד, והדבר הזה מתרגם את עצמו ומתחזק, מחזק מאוד את העוצמה המדינית. עד כאן אני חושב שהדברים ברורים, ובוודאי ברורים לכם יותר, כי אתם נוטלים חלק מרכזי בזה. בכל המאמץ הזה, זה מגיע לכל אחד ואחת מהבירות שלכם. אני לא חושב שיש בירה אחת שהיחס לישראל לא השתנה בה באופן דרמטי בעשר השנים האחרונות. לא יכול להיות שאין. דרמטי, מסתכלים עלינו אחרת. פעם זה היה פלסטינים, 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 היום הם שואלים מה יצא לנו מזה כבר. שואלים שאלות, לפעמים אני צריך להעלות את הנושא הפלסטינים, כל... או שהם מעלים את זה באופן, איך אומרים, פורמלי, והם אפילו אומרים, אנחנו נורא מתנצלים, אבל אנחנו צריכים להקריא כאן איזו שורה. ואני לפעמים אומר, אני נורא מתנצל, אבל אני רוצה להגיד לכם את עמדתנו בעניין הפלסטיני. אוקיי? זה חשוב. אבל בכל זאת, אני רוצה לדבר כאן על העניין הפלסטיני, במיוחד על העניין הערבי. חשוב מאוד. מה שאנחנו עושים פה, הוא שונה מאוד, מאוד, ממה שהייתה מדיניות החוץ של ישראל, או המדיניות המסורתית של ישראל, במהלך השנים. כשאני אומר מהלך השנים, אני מתכוון לעשרות השנים האחרונות, אבל לא למדיניות של ישראל בתחילת דרכה. בתחילת דרכה אף אחד לא חשב, לא בן גוריון ולא אלה שבאו אחריו, וגם לא המנהיגות של ישראל בכללותה. אף אחד לא אמר, אנחנו... סליחה, נשאה את בנייתה של המדינה, אנחנו משעבדים את הפיתוח של המדינה, אנחנו מתנים את זה בשלום עם העולם הערבי. איש לא העלה על דעתו להגיד דבר כזה. ירצה שלום, נרדוף שלום, יגיע שלום, פיין, זה לא משנה, אנחנו מפתחים את המדינה. והיום אני אומר, אני לא משאה את המאמצים שלנו להגיע לשלום עם העולם הערבי, כדי, בהסכמה של הפלסטינים להגיע לשלום איתם. אנחנו לא מחכים להם, ובמידה רבה גם הערבים כבר לא מחכים להם. יש שינוי גדול מאוד שמתרחש היום, והשינוי הזה נגזר קודם כל מאויבים משותפים. מה שקורה במזרח התיכון זה זה. זה מה שקורה במזרח התיכון. יש פה, מי דובר כאן צרפתית? לרוז' אל נואר. כספרו של סטונדל. אז הנה הרוז', הרוז' זה דאש, והסונים הקיצוניים, הם חוסלו במידה רבה בסוריה ועיראק, מנסים להתבסס כאן במצרים, ואנחנו מונעים בדרכנו, אני לא אפרט את זה, אנחנו מונעים את ההתבססות הזאת. אלמלא ישראל הייתה כאן, האיום של דאש להקים מדינה, מדינת דאש חדשה, מדבר סיני היה יכול לאיים כמובן על כל האזור. פה יש בסך הכל 50 מיליון איש, חצי מיליון נטבחו, מיליונים נעקרו מבתיהם ומיליונים הלכו לאירופה. כאן יש 80 מיליון, יותר קרוב ל-100 מיליון איש. לאן הולכים האנשים שמאוימים באפריקה? הם הולכים למקום אחד, גם כן לאירופה. בפעולתה, ישראל היא המגינה של אירופה. אין מדינה במזרח התיכון שמגינה על אירופה זולת ישראל. אבל אתם לא שגרים לאירופה, זה אמרתי ב, איך אומרים, בדיון הקודם עם עמיתיכם. אני לא הרבה מילים כאן, אני רק אתן לכם דוגמה איך אנחנו עוד מגינים. לא רק על ידי מניעת מדינת דאש, אלא מדינת מניעת פיגועי דאש. הנה, זה שייך לכל העולם, גם לאסיה. זה מטוס ש...
טס מסידני לאבו דאבי ודאש עמד לפוצץ אותו באוויר. זה אחד מיני הפיגועים רבים שאנחנו מנענו. אף אחד לא מנע יותר מאיתנו, לדעתי אף אחד לא מנע כמונו. אז ישראל זה שוב, כל העולם צריך את זה. את ההגנה המודיעינית, הסיכולית, הביטחונית נגד הטרור, שהיום זו תופעה עולמית, לכן ישראל היא כוח עולמי. ובכן, בוודאי כל מדינות המזרח התיכון, כל מי שמאוים על ידי דאש, וזה פחות או יותר כולם, מבין את זה. ויש גם איום נוסף, הרבה יותר גדול מדאש. וזה כמובן האיום של איראן. איראן, זה האימפריה שאיראן רוצה להקים עד הים התיכון, מטהרן עד טרטוס. הם השתלטו כבר על לבנון, רוצים להשלים את ההשתלטות על עיראק, להשלים את זה בסוריה, להביא את הצבא שלהם מכאן לכאן. אנחנו, אתה יכול להראות, וכמובן ללפות את החצי ערב מכאן, בסופו של דבר הם מעוניינים להשתלט על המזרח התיכון בדרכם להשתלטות עולמית. איך הם יכולים לחשוב דבר כזה? הם מאמינים בזה. אתן לכם דוגמה מי אומר את זה. זה עלי ג'פרי, המפקד של משמרות המהפכה. הוא אומר, we're on the path that leads to the rule of Islam worldwide. מה? זה גנרל. זה לא מולה, זה לא אייתולה. כן? יש להם תפיסה, איך אמר קיסינג'ר, הם צריכים להחליט. Iran has to decide, is it a country or a cause? מבחינת האנשים ששולטים באיראן, it's a cause, a bad cause. ולכן, כיוון שכל השכנים יודעים את זה, ותחזור לכאן, אז מה שנוצרת זה ברית טבעית. קודם כל, הם רואים שאנחנו נאבקים באיראן. אנחנו נאבקנו בהסכם הגרעין, כשכל העולם היה נגדנו. כל העולם היה נגדנו. נאבקנו, לשמחתי זה השתנה עם עמדתה של ארצות הברית, הממשל החדש האמריקני, פועלים נגד תוכנית הגרעין האיראני. אנחנו מעט לעת גם מבקרים בטהרן, לוקחים משם חומרים, כפי שאתם רואים, וחושפים את הכוונות הסודיות של איראן, ומנגד גם מונעים מאיראן להתבסס כאן, תראה בבקשה את המפה. זה מה שאיראן רוצה לשים בסוריה, ואנחנו מונעים את זה. אנחנו מונעים את זה, בעצם צהל הוא הצבא היחיד בעולם שנלחם ישירות מול הצבא האיראני. כל העולם רואה את זה. אנחנו מונעים מהם להביא את הטילים האלה, משום שעדיף לנו להתעמת איתם עכשיו, מה שאחר כך. כן? זה העיקרון שביטא אותו היטב ישראל זנגוויל, שהיה מראשי הציונות, אולי אחד השותפים החשובים של הרצל, הוא אמר, אובסטה פרינציפי. זאת אומרת, עצור דברים רעים שהם קטנים. זה דבר רע, ואנחנו לא נותנים לו לגדול. ובכן, זה פעולה אחת שאנחנו פועלים, מאות פעמים שאנחנו פועלים כאן נגד איראן, נגד ניסיונה להתבסס כאן, ונגד ניסיונה להעביר, כמובן, נשק מאתגר ללבנון. בנוסף לזה, איראן רוצה להעביר לסוריה כ-80 אלף מיליציות, אנשי מיליציות שיעים. זה פקיסטנים, זה אפגנים, המפקדים שלהם איראנים. ויש להם שתי מטרות. אחת, מוצרת, לחסל את ישראל. הם אומרים את זה כל הזמן. אנחנו פועלים נגדם. אבל יש להם עוד מטרה. הם איך אומרים? ונגארד. סליחה? חיל החלוץ. חיל החלוץ להסב את האוכלוסייה הסונית בסוריה לשיעה של איראן. יש בסך הכל 4%, אבל הם רוצים לצבוע את הכל כאן בשחור. זה כמובן יוצר מתחים חדשים בתוך איראן, אבל אם הדבר הזה יתממש, זה ייצור מלחמה פנימית, מלחמת דת. מה יקרה כשתהיה מלחמת דת? היא תתלקח לפחות כמו המלחמה שמסתיימת עכשיו, ואז יבוא עוד פעם מיליונים. לאן ילכו המיליונים? אירופה. ישראל המגינה של אירופה, גם מפני איראן. גם מפני איראן. או מפני ניסיונה של איראן להביא צוללות לכאן, לבסיסים שהיא רוצה להקים פה, בים התיכון, מה שמגיע גם לאירופה וכדומה. ישראל היא המגינה הגדולה. ולכן נוצר כאן שינוי גדול. והעולם הערבי, קודם כל מן הטעם הזה, אבל גם מן הטעם הזה.
העולם הערבי זקוק לטכנולוגיה, הוא זקוק לחדשנות, הוא זקוק לזה במים, הוא זקוק לזה בחקלאות, הוא זקוק לזה ברפואה, הוא זקוק לזה ב-IT, הוא זקוק לזה בכל דבר. ולכן הולך ונוצר גם קשר בין חברות ישראליות, לפעמים דרך ספקי משנה, לפעמים לא, בין ישראל לעולם הערבי. כלומר, מה שקורה כרגע, שאנחנו בתהליך של נורמליזציה עם העולם הערבי, בלי שיש לנו לצערי התקדמות בתהליך המדיני עם הפלסטינים. הייתכן? כן, ייתכן, בבקשה. זה ייתכן פה, זה ייתכן פה בטיסות הישירות שהראיתי לכם. ישראל היא גם מעצמת ג'ודו, שכחתי לציין, חשוב להגיד לכם. כל יום דרך אגב, גם אתמול, כל הזמן. זה באבו דאבי, וזה בקטר, וכדומה אלה דברים שהם נעשים באופן גלוי, ואני מצופה שאתם תשמעו על, חלק מכם אפילו יעזור, בביקורים נוספים, בהפגנות כאלה שהן מבצעות את זה. אני חושב שהציפייה הייתה תמיד, שהתקדמות או פריצת דרך עם הפלסטינים תפתח לנו את העולם הערבי. זה ודאי נכון, אם זה היה קורה. זה נראה היה כאילו זה עומד לקרות בתחילת הסכמי אוסלו, ומה שקרה שהסרבנות הערבית, יחד עם הטרור האינטיפאדה, שגבה מאיתנו לפחות 1,000 איש, יותר קרוב כנראה ל-2,000, ברגע שזה קרה, התקווה הזאת נגוזה תחת ממשלות אוסלו. להתפרק, קטר, הפסיקה את הקשרים, לפחות הגלויים. הביקור האחרון היה של יצחק רבין לפני 22 שנים שם, או יותר. אבל היום אנחנו הולכים לשם בלי שיהיה תהליך, וזה הרבה יותר חזק, כי זה לא תלוי בגחמות של הפלסטינים. זה גם כן קיים כל עוד זה קיים. אם זה לא קיים, אז אנחנו לא קיימים. וגם התהליכים האלה לא קיימים. אבל המדינות מחפשות את הקשר עם החזק. וטיפוח העוצמות נותן לנו את הכוח הדיפלומטי. זה נותן לנו כוח גדול מאוד. והשאלה אם הדבר הזה יכול לעבוד הפוך, הרבה יותר סביר שזה יעבוד הפוך, שהקשרים עם העולם הערבי יביאו, הנורמליזציה עם העולם הערבי ייצרו אולי את התנאים להתפתחות הקשרים עם הפלסטינים, זה יותר סביר מאשר להפך. בגלל הבעיות שיש בתוך החברה הפלסטינית, בגלל שחצי מהפלסטינים נתונים כבר לשליטת האסלאם הקיצוני, זה בעזה, והחצי השני יש לו בעיות לא פשוטות, אני אשמח לדבר על זה אם תרצו, אבל הרבה יותר סביר, הפלסטינים בערך 1% מהעולם הערבי, ואחוז עוד יותר קטן מהעולם המוסלמי. וככל שאנחנו מתקדמים במערכות היחסים שלנו, עם העולם בכלל, עם העולם המוסלמי, ועם העולם הערבי בפרט, הדבר הזה מייצר משוואה אחרת, ולא ברור מה מזיז מה. האם האחוז האחד יוסיף ליצור את הווטו שלו בסרבנות ובשיתוק הפנימי שלו לגבי ה-99% או שהמגבה מתהפכת. ברגע זה היא מתהפכת כי אנחנו הופכים אותה באופן מאוד שיטתי, מאוד שיטתי. ואם יש תקווה במערכות היחסים שלנו, גם עם השכנים בכלל באזור ועם הפלסטינים בפרט, זה מהתהליכים האלה. לכן המדיניות שלנו מכוונת להשיג את שלושת היעדים האלה. אני חושב שאם לא, אם בפעם הבאה שאנחנו נפגשים, אתם לא יכולים לדקלם לי את זה, אז אנחנו, איך אומרים? אז יהיה מקצה נוסף, שנה לאחר מכן. אלה הדברים שרציתי להגיד לכם. עכשיו אתם יכולים לשאול אותי כל שאלה שאתם רוצים. בבקשה. כן, בבקשה. דנה בן בניסטי, יושב ראש ועד העובדים. או! חשבתי שתפתיע אותי פעם אחת שזאת תהיה השאלה השנייה ולא הראשונה. אנחנו לא יכולים להרשות את זה לעצמנו. בשבוע שעבר... ואיך אתם מתאמים את זה ביניכם? איך הם יודעים שאת תהיה הראשונה? היית איזו משמעת? יודעים. בשבוע שעבר שמחנו לשמוע ממך כי חפירותיו של יובל הצליחו, והתגייסת לעזור לנו בנושא השכר. לצערי הרב, אנשי האוצר עדיין מסרבים להבין כי יש לנו שר חוץ ומנכ״ל שפועלים למען העובדים, והיום התבשרנו שהם מתכוונים גם במשכורת הקרובה לא לשלם לנו את הייצוגים שמגיעים לנו כשכר. אנחנו עד עכשיו כציבור עובדים נמנענו מצעדים ארגוניים, כי חשבנו שזה הדבר הנכון והאחראי לעשות, כדי לא לפגוע בציבור ולא בפעילות הדיפלומטית הענפה שתיארת לנו זה עכשיו.
ואני שואלת את עצמי ואותך, האם באמת אין לנו דרך אחרת אלא לפתוח בצעדים ארגוניים, או שאולי באמת יש איזו בשורה שתעזור לנו להימנע מכך? תודה. קודם כל, זה זכותכם, ההחלטה שלכם. אבל אני רוצה שיואב ידווח לנו קודם איפה אנחנו נמצאים. אני גם בשבוע שעבר, בכנס הקודם, הסברתי, אנחנו ביום רביעי הזה, אחרי מסע מתן ארוך, מטפלים בשני הנושאים, גם בנושא השכר, דמי הייצוג ובמיוחד הסעיף של הגילום, ודבר שני זה תקציב 2019, אבל אני חייב להגיד משהו ש... אני לא שמעתי על המשכורת החדשה. לא, אנחנו, אני מאמין שאנחנו, שהאוצר ממתין עד להשלמת יובל, זה מה שזה, זה ההשערה שלי. עד לישיבה המסכמת. אני לא אכנס כאן לביקורת על האוצר או עליכם, על משרד החוץ, אבל אני חייב להגיד רק משהו חיובי. אני גם ניהלתי עסקים הרבה שנים וקורה פה משהו, יש חצי כוס מלאה. זה שצריכים לעשות פה תיקונים ללא ספק, משום שמשרד החוץ, בטח בשנתיים וחצי שאני מלווה את ראש הממשלה, עובד לדעתי בקפסיטי אחרת לגמרי, בכל מובן שהוא. אז על אותה תשתית, עם אותם נציגויות, לדעתי עושים הרבה יותר פעולות, וזה ראוי לתיקון ללא ספק, אבל זה גם בשורות טובות, לא רק בשורות בעייתיות. אז אני, כמו שהסברתי לראש הממשלה, ביום רביעי הקרוב, בעוד יומיים, אני מקווה שאני אצליח, אני מאמין שאני אצליח לסכם איתם, ומשרד החוץ יוכל לצאת לדרך חדשה. אולי הם מוצלחים. אני שומר אותו למקרים מיוחדים. בסדר, המאמץ הוא אמיתי, אני מקווה שהתוצאות תהיינה בהתאם, ובכל מקרה תערב אותי. בסדר. הרגע שאתה תרגיש שזה הצעד הנכון. בבקשה, כן. כל שאלה, כן. כן, בבקשה. אני לא אשאל על השכר, אבל כן על מה שיקרה כאן בתקציב 2019. אני רוצה להתמקד במשהו מסוים שזה משאב שנוגע פה אסיה, אפריקה, אמריקה הלטינית, לכמעט כל הנציגויות פה, ומדינה כמו גואטמלה, משאב זה 80% מהפעילות שלי. 2019 תתחיל ללא פעילות, ללא תקציב משאב, ו-2019 זה עוד כמה ימים. לפחות בחודשים הראשונים אין קורסים בארץ, ואנחנו יודעים את החשיבות של כל זה. זאת הדאגה שלי, לגבי התקציב של הפעילות, בעיקר המשאבית, אבל גם ההסברתית ואחרת ב-2019. איפה זה עומד? יובל, איך זה... שאלתי. עכשיו אולי לא עלה, אבל למה זה קוצץ? כי אנחנו נמצאים במשבר תקציבי, ראש הממשלה, וזה חלק מהפתרון שאנחנו נסים להגיע יחד עם יואב ביום רביעי עם משרד האוצר. אני רוצה להגיד לך את הערכתי על משאב. חלק מהמדינות, קודם כל, משאב היה מכשיר חשוב מאוד לניסה ראשונית שלנו למדינות אפריקה. שנות ה-60 ועד תחילת שנות ה-70, לא רק אפריקה, גם מדינות גם אחרות. לכן זה מכשיר גדול, הוא חשוב, הוא מביא גם טכנולוגיה וחקלאות ודברים אחרים, שהטכנולוגיה הזאת מאוד התפתחה מאז, מים, חקלאות וכו'. אני, נפתור את מה שאנחנו נפתור בתקציב שלנו, אבל המפתח האמיתי להגדיר את המשאב זה לעשות שותפויות עם מדינות אחרות שהן יותר עתירי משאבים אלה מאיתנו ופעולה במדינה שלישית. אנחנו עושים את זה עכשיו עם גרמניה ואיטליה וכמה מדינות באפריקה. אין שום סיבה לא לעשות את זה במקומות אחרים לכמה וכמה מדינות שהכלכלה שלהן לא ככה תמד לנפש שלהן, אנחנו מתקרבים אליהן, עוד מעט נעבור אותן אפילו, אבל זה מה שכאן. אינקאם פור קפיטל, אין לי בעיה עם האינקאם, יש לי בעיה עם הקפיטל, יש להם הרבה יותר קפיטל מאיתנו, ולכן יש להם תקציבים יותר גדולים, וחלק מהם, חלק מהמדינות הללו, מעוניינות להגדיל את ההשפעה שלהם ביבשות האלה, ולא ההשפעה של אחרים, אוקיי? אני דיפלומט, אבל אני נזהר בדבריי, ולכן... לכן מה שאנחנו רוצים לעשות, לנסות לרתום אותם בכלל בתהליך הזה, ושם לדעתי, מעבר לפתרון שאנחנו רוצים להשיג כאן, במשא ומתן עם האוצר, אני חושב שזה מפתח
שמפתח חשוב מאוד למכפלות כוחות שלנו. אנחנו עושים את זה בתחום הביטחון, שת"פ הביטחוני, בכל מיני מיזמים. אין שום סיבה שאנחנו נעשה את זה בשת"פ המשאבי, ואנחנו עושים את זה. אדוני ראש הממשלה, גיל אסקל, סמנכ"ל משאב, אם כבר מדברים על משאב, אתה תיארת פה בצורה מאוד מרשימה את העוצמות של, מדינת ישראל, והן ידועות לכל, ועולים לרגל למדינת ישראל מנהיגים מהרבה מאוד מדינות שמיוצגות כאן בחדר, שהן מדינות משאביות מבחינתנו, והם היו רוצים שאנחנו נתרגם את העוצמות האלה לסיוע חוץ ישראלי. עכשיו, אין דרך אחרת מאשר לתאר את סיוע החוץ הישראלי. יש שאומרו צנוע, אני, סליחה על הביטוי, אומר קמצני. תקציב משאב בשנים טובות, אני לא מדבר על 2019 שכרגע הוא אפס, הוא 10 מיליון דולר. ויש ציפייה אדירה, ואתה יודע את זה אולי יותר טוב מכל אחד אחר בחדר הזה, ציפייה אדירה מהמדינות האלה לקבל את הסיוע. אני מסכים שאנחנו צריכים שותפויות, ואנחנו עובדים עם הגרמנים והאיטלקים והצרפתים, אבל הבסיס של סיוע החוץ הישראלי חייב לגדול ולהתאים לעוצמות שאותם אתה תיארת, כי יש ציפייה כזאת, ואני לא צריך לספר לך שאנחנו בתחתית המדרג ב-OECD, והמדינות יודעות את זה, הרי הנתונים היום שקופים. נכון, לכן הדרך שלך להתחרות זה לא במשאבים, גם אם נגדיל אותם, כמה שלא נגדיל אותם, אנחנו לא נוכל כרגע להתחרות, פשוט בגלל גודל האוכלוסייה שלנו. זה כבר לא בגלל גודל התל"ג לנפש, זה בגלל גודל התל"ג. והעומס הביטחוני שיש לו. אני רוצה להגיד לכם שתראה את העומס הביטחוני, צריך להבין את זה. תראה, מה, למה יש לנו בעיות בתקציב? אתה יכול להראות את ההוצאה לביטחון, בבקשה? יש לך? יכול להראות? לא. אוקיי, נמצא את זה, יש לנו בעיה. ולכן היתרון האמיתי שלנו במשאב זה, הייתי אומר, המומחיות הייחודית שלנו. הממזריות הישראלית, היצירות הישראלית, זה כרגע אנחנו עובדים על זה, תראו, אני רוצה להראות לכם מה היה כאן, אוקיי? זה מלחמת יום הכיפורים, זה צפון קוריאה, היא בטח פה, אוקיי? ואנחנו הורדנו את זה, הורדנו את זה, הורדנו את זה, אבל אנחנו לא נמשיך להוריד את זה כרגע. בגלל הצורך הגדול שלנו למצוא מענה להגנה אקטיבית, לחסות בכל מדינת ישראל, ודברים אחרים שאני לא אפרט אותם, אנחנו פחות או יותר כאן, ונשאר כאן. זה נטל גדול מאוד. כמה משלמת גרמניה? כמה עכשיו? 1%? בערך? והם יגדילו את זה ל-2%. זאת אומרת, אנחנו משלמים, אנחנו גם מקבלים מזה משהו, אבל זה עלות גדולה מאוד. ולכן, ככל שנגדיל, זה לא ייצג את היכולת שלנו האמיתית. וצריך לדבר עם המדינות, או שיעזרו בתקציבים שלהם, זה קשה, או שנמצא שותף נוסף. אגב, שותף במקרה שמדינות באמריקה הלטינית יכולה להיות אמריקה הצפונית. אני מתכוון גם לארצות הברית וגם לקנדה. אין שום סיבה שלא. אני מדבר איתם, כולם מעוניינים, כולם יודעים, כולם שמעו, וכולם מעוניינים למנף גם את הנוכחות שלהם שם. לכן אני חוזר ואומר, זה הכיוון שאנחנו צריכים ללכת. אם מלא, ניסינו את זה כבר, וזה מצליח. אז הייתי אומר לכם, טוב, זה נשמע איזה מין דבר בעננים. זה לא דבר בעננים, זה לגמרי בעננים. ככה צריך לחשוב על המינוף של משאב. ניתן את הגרעין הבסיסי, יש בעיה קטנה, תמיד אומרים מאצ'ינג. ואין לי בעיה, המאצ'ינג צריך להיות ביחס לגודל התל"ג. זה המאצ'ינג. בפרופורציה כזאת, זה בסדר, מקובל. כן, עוד. כן, אני יודע. עוד. אני רוצה לגעת בדבר אחד נוסף. אני רוצה להגיד לכם שאנחנו בתוך מהפכה כבירה. זה לא סתם מה שאמרתי כאן. לגבי ה... איפה זה? לחוד? לחוד. לגבי המהפכה הכלכלית ועוצמה הכלכלית שלנו. יש מהפכה כבירה שמתרחשת בעולם. אני חושב שהראיתי לחלק מכם את הטבלה הזאת של 10 חברות הגדולות בעולם, 2007, ו-10 חברות הגדולות בעולם ב-2017. ב-2007, 1, 2, 3, 4, 5, היו חברות אנרגיה. רק אחת הייתה של IT. כעבור 10 שנים, אין שינוי כזה בהיסטוריה העולמית. כל חברות האנרגיה עפו מהרשימה, וקיבלנו חברות IT.
והייטק, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. לשינוי כביר. בכל אחת מהחברות האלה, הסיבה שזה קורה, לכולם, זה שילוב של ביג דאטה, אינטליגנציה מלאכותית וקישוריות. השילוב הזה מייצר עושר חדש, הרבה יותר גדול מנפט וגז, אף כשגילינו את הגז, אנחנו הולכים להפיל כאן, ליצור כאן צינור גז חשוב וכו'. הדבר הזה, כרגע, לכל אחד מהחברות האלה יש ייצוג של R&D, של מו"פ בארץ, משמעותית, לא קטן. לפעמים הכי גדול מחוץ למדינת האם שלהם. ונוסף לזה יש עוד 300 חברות כאלה, 300 חברות כאלה. אני רק מעריך חלק מהן, חברות המובילות בעולם מיוצגות בישראל. מה שיש כאן, לנו, זה נותן את ההזדמנות לייצר תעשיות יש מאין. תעשייה הראשונה זה סייבר. הנה מה שקרה בחלק שלנו בתעשיית הסייבר העולמית. היינו 10% ב-2014, אנחנו היום 20%, אנחנו באים אחרי ארצות הברית. ארצות הברית, ישראל. ישראל 1/200 של אוכלוסיית העולם, ואנחנו 20% מהשוק הזה, זה פי 200. פי 200 משתלם, כן? סליחה, לא 1/200 אוכלוסיית העולם, אבל 10% של אוכלוסיית העולם. 10%, ויש לנו 20%, זה פי 200, המשקל שלנו באוכלוסיית העולם. פי 200. זאת אומרת, המינופים פה הם אדירים. אנחנו יכולים להפוך מה שפעם היה פרובינציה יהודית, מדינה קטנה, אנחנו הופכים אותה למדינה עוצמתית, לכוח עולמי עולה. כולם מבינים את זה. סין מבינה את זה, הודו מבינה את זה, רוסיה מבינה את זה, ברזיל מבינה את זה, ארצות הברית מזמן הבינה את זה, משום שמשקיעים כאן, אבל עם ארצות הברית הקשר הוא ערכי. זה הקשר השונה ביותר שיש. מיוחד. יש גם קשרים ערכיים ואחרים במדינות אחרות, אבל בראש ובראשונה מדינות מסתכלות על האינטרסים. והאינטרסים הוא משהו עצום קורה כאן. אוקיי, אז זה תעשייה אחת סייבר. התעשייה השנייה, יש לנו, אנחנו את הפסגה של יוון בטורקיה, אנחנו הולכים לעשות במרכז הסייבר בבאר שבע. אתה יכול לראות אותו? לא טורקיה. הנה, פה. יש לנו מרכז, זה סט. דיברנו. צה"ל, אוניברסיטת בן גוריון וביזנס פה, וזה במרכז הסייבר הלאומי שלנו החדש בבאר שבע. החברות הכי גדולות בעולם באות לבאר שבע, למה? יש שם ראש מצוין, דרך אגב, זה נכון. יש הרבה ראשי ערים מצוינים, הם באים לכאן, ל-8200, אנחנו מביאים אותם, יחידות התקשוב שלנו כאן. כי אנחנו מעודדים את המעבר מההשקעה הממשלתית, מהכוחה הזאת, לתוך השוק הפרטי, ויש לנו אלפי אלפי סטארט-אפים בסייבר בערך 500. זו תעשייה שנייה רכב. ישראל פעם הייתה תעשיית רכב, אתה יכול לראות את הסטארט-אפים שהייתה? דומה מאוד לסוסית, שאני ומתן בלעים נוסעים ליחידה בירושלים, אני תמיד מספר, פעם נשמתי עליה, והמפק של מרכז פנימה, אפילו בגלל, נו, זה מת. לא יכולנו להתחרות, כי לא היה לנו סקייל, אבל שיש, ביג דאטה, קישוריות ואינטליגנציה מלאכותית. הנה תעשייה חדשה, 500 חברות שקמו רובן בחמש השנים האחרונות, רואי שמעתם, ועכשיו אינטל חברה כאן, ממש כאן, מת למידה. החשוב הוא שאינטל קנתה את מובילאיי, הם אמרו לה, תקחו את המפתחות, יש לנו 30 עסקים כאלה ברחבי העולם, אתם תנהלו את זה בירושלים, כי מציון תצא תוכנה ממש. זה ממש ככה, אוקיי. זו עוצמה אדירה. פתאום לישראל יש תעשיית רכב, וכל המדינות שיש להן תעשיות רכב, באו תנאו. גרמניה, צרפת, איטליה, כולם בדרך. ואחרים. דוגמה שלישית, זה תעשיית הבריאות הדיגיטלית. לישראל יש יתרון, יש לנו ב-98% מהאוכלוסייה, את כל אחד מכם, יש רקורד דיגיטלי של מצב הבריאות שלו או שלכם, שלה, ב-20 השנים האחרונות. אנחנו הולכים למזג בעצם את הדייטאבייס הזה, שני מאגרי נתונים, מאגדים אותם יחד,
מתוך זה לוקחים 100,000 איש, לבדוק להם את ה... שהתנדבו כאן, לבדוק להם את ה... מבנה הגנטי שלהם, את דוגמאות רוק, ומתוך זה ניקח 2,000 איש שיעלו על ההליכון, ונבדוק את התגובות שלהם. זה מאגר מידע תלת-ממדי שנותן לנו כוח עצום לבדוק רפואה אישית, רפואה מונעת, תרופות חדשות. יש כאן שאלה איך, מי יקבל את זה ראשון, בסוף זה ישרת את כלל האנושות, אבל זה תעשייה ענקית חדשה. כל העולם רוצה להיות מוגן בהגנת סייבר, בחשבונות הבנק, במטוסים, במכוניות. כל העולם רוצה לנוע ממקום למקום בצורה יותר יעילה. כל העולם רוצה לחיות יותר זמן ויותר טוב. תעשיות ענק, ענק, ואנחנו מתחרים בהם, במקום עולמי. ולכן יש כאן שינוי יסודי, יסודי. כל הזמן, כל הזמן, במשך כל קיום המדינה, אנחנו ידענו שאנחנו צריכים את צה"ל, צריכים להגיד שלא יחתכו אותנו, וקטיני על הים, וכל הדברים האלה, זה עדיין לא. אבל מה שאנחנו עוברים כאן זה לפאזה אחרת. בן גוריון רצה להקים את הברית, הברית של, כיוון שלא יכול לפרוץ לעולם הערבי, רוצה לדלג מעליהם, ורצה קשרים עם אתיופיה, עם טורקיה ועם איראן. איראן. רק רציתי לבדוק את המשנה. אוקיי, אז זה לא בדיוק הצליח עם כמה מהם, כן? אבל אנחנו היום מעבר לכך, אנחנו היום בתמונה העולמית, יש לך תמונה של אירופה? תראה את התמונה העולמית? זה מה שאנחנו עושים כרגע. יש לנו בעיה פה ושם, האיחוד האירופי, שהוא קיבל באמת הגדרה של אנטישמיות, שתואם את ההשקפה של, יותר נכון אימץ, את ההמלצה של סבסטיאן קורץ מאוסטריה. מרטין לותר קינג אמר, כשאנשים אומרים ציונים, הם מתכוונים ליהודים, וזו אנטישמיות, בדיוק ככה. וזה מה שההחלטה אומרת. שאנטי-ציונות זה סוג של אנטישמיות. אבל הבעיה שיש לנו בדרך כלל זה עם האיחוד האירופי, לא דווקא עם מדינות מערב אירופה כמו שחושבים. אני הוזמנתי על ידי ה-B4 והמדינות הבלטיות, אחר כך על ידי ה-V4, מדינות וישגרד, אחר כך על ידי הבלקנים, בלקנים, אוקיי. ועכשיו, כפי שאתם עם יוון וטורקיה. קפריסין. זה גם הגיע. טורקיה היה לנו קשר. היה קשר. אתם יודעים, אני כבר פה פעם רביעית, פעם ראשונה שנבחרתי, הזמנתי את ילמז, הוא היה ראש הממשלה. והיינו לנו קשרים, אתם יודעים, צה"ל, מוסד, וכולי וכולי, הכל הלך נשטף, כמובן אחר כך. אבל דווקא הסחר ממשיך לעבור כל הזמן, והשוק חזק, כוחות השוק חזקים. אבל הזמנתי לו אחד היום, והוא היה טוב, אותי ואני, ואחר כך, לאחר מכן, ביקשתי לו בסוף הארוחה, ביקשתי לו בבקשה. אמרתי לו, תשמע, אני, יש לך פה, בטורקבי, במוזיאון, יש לך שם את הכתובת של מקפט השילוח, הנה. כתוב, מספרים, וביום שבו שלמה נקבע, יקבו החוצמי כשליחת שלו, גרזן, נקראת גרזן, ויסיימו המים מן המוצע לתוכה. פה הם חיברו את זה, במקום שהם חיברו, שמו את זה, ורורם מצא את זה באמצע המאה ה-19, זה היה תחת שלטון עותומני, אז הם לקחו את זה לטורקיה. זה מהזמן של המלך חזקיהו, זה מתואר בתנ"ך. אני חושב שזה הכתובת, חוץ מכמובן, גילות ים המלח, זה הכתובת, וזה 700 שנה יותר מוקדם, זה דבר עצום. אז אני אמרתי לו, תשמע, יש לנו אלפי ממצאים במוזיאונים שלנו מהתקופה העותומנית. תבחר איזה ממצא שאתה רוצה. בוא נחליף, נחלף אותך. אמרתי לו, מה מסוים? אמרתי לו, אתה יודע מה, יש לי הצעה אחרת ראשונה. קח את כל הממצאים שיש לנו מהתקופה העותומנית, תמורת הדבר הזה, נורא, נורא מצער, לא יכול לעשות את זה. אמרתי לו, אתה יודע מה, יש לי הצעה אחרת ראשונה. אני אביא לך
100 מיליון דולר עבור זה. אמרה, מה מסתם? אני לא יכול לעשות את זה. אז אמרתי לו, טוב, יש לי עוד הצעה. אני אביא לך מיליארד דולר. ככה אמרתי, התקבעתי, אני מבין אותי. תומין. מיליארד דולר. הוא אמר, נורא מסתם. הוא אמר, ידידי, אני לא יכול לענות את בקשתך ועל כל הון שבעולם. שאלתי אותו, למה? למה, תראה, יש מרכיב בפרוסי הטורקיה שהוא אסלאמיסטי, ואף על פי שזה לא הרוב, לפחות אחד, זה מרכיב שיראה במהלך הזה כאישוש לטענה, אישוש היסטורי, והוכחה היסטורית, לכך שיש לכם את הקשר הישיר והעתיק הזה, לארץ הזאת, ולירושלים, וזה אני לא יכול לעזור לעצמי לעשות. לא בגלל שאני מתנגד לזה, אלא בגלל שיש רבים אחרים שמתנגדים לזה. כששמעתי את זה, כמה שההצעות שלי היו בונפיד, הם לא היו סתם דבר. אני הבנתי שיש לנו בעיה. בכלל, יש בעיה. יש בעיה. כפי שאתם יודעים. אבל אין לנו בעיה עם יוון ועם קפריסין, ואנחנו הולכים לדבר גם על הדבר הזה בעצם. אנחנו רוצים להניח צינור בשדות הגז שלנו, דרך קפריסין, קריטים, יוון, איטליה, מספק גז באירופה. זה יהיה צינור הגז הארוך ביותר בעולם, ואני רואה שיש תכנות, אם הדבר הזה יצא, ישראל תהיה גם באיחור של 70 וכמה שנים גם מעצמת גז. לא רק מעצמת הייטק, לא רק מעצמת ג'ודו, לא רק מעצמת חומרים, מעצמת מים, מעצמת אקטים, מעצמת חקלאות, תהיה גם מעצמת, לא מעצמת, כוח גז, משמעותי. יש כאן שינויים כבירים שמתרחשים. אני דיברתי על שלוש העוצמות, אבל לא דיברתי על העוצמה הרביעית והחשובה ביותר. וזה כמובן העוצמה הערכית, רוחנית, על המהות של המדינה שלנו. אני באתי היום, הייתי בשקפה של עיתונאי, נוח בליבר, שצורחתי איתו כמה שנים, נוח, לא היה רק עוד ניצר בשואה, הוא גם היה לוחם שואה, האדם צעיר, הוא היה בלדר, ניסיון להציל את יד בלגיה וצרפת, נולד בסטרסבורג. והסתם הוא תפס אותו והכניס אותו לאושוויץ, הוא היה ממשפחתו, הוא שרד את אושוויץ. אחר כך הגיע לארץ, חם במלחמת העצמאות, אחר כך הוא נהיה עיתונאי. עיתונאי של מה? ונוח היה כותב על הפלא של תקומת ישראל ועל הצורך לבצר את מה שהוחזר לעם היהודי כאן באור שנינו. ואני חושב שאנחנו בסוף מומחים על ידי הרעיון של שיבת ציון ותקומת ציון. אני לא חושב שמישהו היה מדמיין לפני 70 שנה שאנחנו נקיים את הדיון הזה ונראה את ההישגים האלה. אני חושב שזה נשמע דמיוני. אני אומר לכם, זו רק ההתחלה. ואני מודה לכם על המסע המשותף. ניפגש בבירות שלכם. תודה רבה לכם. תודה רבה.